שלום, שלום רב וברוכות הבאות וברוכים הבאים לשרשרת חדשה של סיפור 555, והשרשרת הפעם עוסקת במסעות סביב העולם. ואנחנו נהיה בשרשרת הזאת כל פעם, נציג אנשים נוספים שמטיילים על חוויות מיוחדות בעולם, כאשר זה חוויות של טיול שהן מעבר לחוויות של הגיאוגרפיה. אז עכשיו איתי כאן נמצאת רותי טל ואני גיליה זלינגר טווג, והיום אנחנו בנושא של, של מסעות רוחניים ושערי עוצמה במקומות שונים בעולם. אז רותי טל, בבקשה, מוזמנת להציג את עצמך. אז שלום, איזה כיף להיות כאן ולדבר על כזה נושא מדהים שיכול לגרום לאנשים לטייל במקומות מיוחדים. אני רותי טל, אני עוסקת בצבעי הנשמה, מסע הנשמה דרך מעגל הצבעים האינדיאני למוריאני, אני מפתחת השיטה, ואני גם בתוך כל המסע שלי, מסע הנשמה שלי, מאוד מאוד אוהבת להיות בטיולים רוחניים ולספוג מהם חוויות נפלאות שגורמות כל פעם לעלייה בתדר. זה מאוד קשור למסע שלי. גיליה, תציגי את עצמך קצת יותר בהרחבה. בסדר, תודה רותי. אז איזה כיף לנו שאנחנו באמת מכירות ורואות שהמסעות בעולם שלנו מתקשרים לעולם הרוחני שלנו ולהתפתחות הרוחנית שלנו ולהעלאת התדרים שלנו. אז אני אספר קצת על עצמי. שמי גיליה טווג זלינגר. אני מחברת הספר שפת הוויה, מעבירה קורסים בעולמות הרוח להתפתחות רוחנית, קורס שנקרא הנהגת הנשמה, איך בעצם לתת לנשמה שלנו להוביל אותנו. ובעצם כל המסע שלנו שנפתח אותו היום זה להיפתח אל הלב שלנו ולראות איך אנחנו נותנים לרוח להוביל אותנו למקומות שונים בעולם. אז אני יכולה לספר על עצמי שאני אמנית, אני חוקרת האותיות העבריות, ואני אוהבת לטייל בעולם משום שאני מאמינה בגישה הקבלית שאומרת שכל מקום שאנחנו מטיילים בו בעולם, אנחנו אוספים שם ניצוצות נשמה שהשארנו שם בתקופות עבריות קודמות, ואנחנו אוספות את זה כדי לחבר את הנשמה האחת הגדולה שלנו. אני למדתי גיאומנטיקה עם מרקו פוגצ'ניק, שזה אומר לטייל בטבע, להסתכל על המבנה של ההר או העמק, ולהבין מתוך המבנה את הסוד של האדמה שנסתרת שם. וככה עשינו גם במקומות שונים בארץ, כולל בירושלים, עיר הקודש, לראות שם ממש את השכינה בהר ציון ובהר המוריה. אז ממש לראות את הגיאומנטיקה, לראות את המקומות שהאדם בתקופות שונות פגע בטבע, ואיך אנחנו יכולים לעזור לרפא את הטבע מחדש, וכמובן את הטבע שבתוכנו. אז אני גם ערכתי מסעות שמאנים, וגם עורכת טקסים במקומות שונים בעולם, לחיבור עם ישויות הטבע וכו'. אז זה בערך כמה מילים על החיבור לישויות הטבע, ובטח גם לך רותי יש סיפורים על ישויות הטבע, אבל אנחנו עדיין ככה, אם את רוצה להגיד עוד מילה על עצמך, אז מוזמנת באהבה. אז אני רוצה עוד לספר, לא סיפרתי שבעצם אני מפתחת השיטה, צמיחה חדשה באמצעות מפת הנשמה, הזו אני פיתחתי את השיטה, ובעצם השיטה שלי כל הזמן מתפתחת, ותודות למסעות הרוחניים, ובמיוחד המסע בארשסטל שתכף נדבר עליו, אז תודות למסעות הרוחניים, אני מצליחה לפתח עוד ועוד את השיטה, כי אני מקבלת מהמקום הזה את כל מה שאני אמורה לקבל, על מנת לפתח את השיטה, וזה כי הייתי שמן אינדיאני בגלגול שעסק בשיטה. שמן אינדיאני בלמוריה שעסק בשיטה, ואת זה הבנתי אחר כך, והמסעות הרוחניים והמסעות השמאנים מתחברים למסע הנשמה
פשוט בצורה מדהימה, ולכל נשמה כמובן יש את המסע שלה. במסע הנשמה שלי זה משהו מאוד מאוד עיקרי ומרכזי, ובא לידי ביטוי בתור השמן שהייתי אז בגלגול. אז מעניין, כי זה מזכיר בדיוק את השמן שאני ראיתי את עצמי בתיקל בקולומביה, ראיתי שם שאני לימדתי על מפות המאיה, ובעצם גיליתי שהייתי שמן באותו מקום שלא ידעתי על זה. אז עכשיו אנחנו נמשיך וניכנס ונצלול פנימה, לא סתם כאשר התחברנו, גיליה. תמשיכי, לגמרי, תמשיכי, אני לא לגמרי. מפריעה. אז באמת אני רוצה להגיד שהמשותף פה במפגש היום, שאנחנו